אז בקיצור, שמע האיש הזה היה עצבני, אמר לה כן וכן, מה זה כן וכן? נשבע שלא ידבר איתה, ולא יאכל מהאוכל שלה, וכלום, עד שתלכי ותרקי, תירוק בפני דרושה, בפנים שלו תרקי. טוב, אני אמרנו, זה משוגע. גם אם יעזבו אותי, אני לא אגיד מה כל כך. אז עבר שבוע, עבר שבועיים, אמרו 3 שפתות, כך אומרת בגמרא. עד שהשכנות הרגישו. השכנות ראו שהם לא מדברים. היא לא מבשלת, אין פניהם כמו שלשום. הוא לא אוכל ממנה, לא כלום. אמרו לה, כתבו לדון צהיבין, עד מתי אתם פנים צהובות אחד לשנייה, למה אתם ברוגז? אמרו, אבל מה אני אעשה? בעל לא יעשה הצלה. ואני לא יכולה להתיר לו, הוא יכול להתיר את הנדר, אבל אני לא יכולה להתיר לו. אמרו לה, בואי, נלך לרבי מאיר שהוא דורש ביום שבת, והוא יסגר את העניינים. אז מה אני אגיד לו? איך אני אספר לו שבעלי כזה, ככה אמר? אמרו לו, לא יצא שלך. באו, והיה רבי מאיר דורש, והם מציצות שם מהחלונות, מהחלקים. ורבי מאיר צפה ברוח הקודש וידע. השתיק את הדרשה באמצע, ואמר רבותי, אתם יודעים, שיש לי העין שלי כואבת מאוד וצובבת לי. ואני קראתי שיש סגולה שמי שלא אכל בבוקר, ישים רוח ליבי על העין שלי, על העין הצורבת, וזה יבריא. והם השכנות היו נשים פשטיות, לבנות, לנוסות כבר. אולי צמאי, לא אומר את זה. אז הוא אומר, אני חושב שיש פה איזו אישה שיודעת לבחוש, להגיד איזה לחש, להגיד איזה שיסמה שהשדים מתרחון. אז הוא אומר לנו, הנה, אומר, בואי לכאן. אז היא באה לידו, אומרת, תרקי לי ככה, ירקה לו אחד. אומר לה עוד אחד. לא, כן, אני רוצה שיבריא. 3, עכשיו, אמר לה, תגידי לבעלך, הוא צעק עכשיו בקודם. אתה אמרת תרקי פעם אחת, אני הרגתי 3 פעמים. עכשיו, לא יודע את המילים, זהו. אמרו רבנו, כך מבזרים את התורה, אתה יכול לבחון על כבודך, לא אין כבוד התורה שלך. כך יעשו מחר לכל חכם, מה ענה להם? ולא תגיעו למאיר שיתר רבו, שאני אומר לקדוש ברוך הוא, מה? אמר הקדוש ברוך הוא אמר, שמיך הקדוש והנורא שנכתב בקלישת טהרה בפרשת סוטה 3 פעמים ישן הוויה. הוא מחה אל מי המרים המערערים, לוקח את המים ומוחק את הדיו של פרשת סוטה בתוך המים ומשקה את האישה להציב שלום בין אישה לבעלה. למה היא חושדת בה שהיא הלכה עם איזה מישהו, וזה לא נכון. אמר הקדוש ברוך הוא, תקחו את השם שלי, תמחקו על המים להסכים שלום בין איש לאשתו. אומר, אז על אחת כמה וכמה אז אני אעשה כך. אומר, אבל מה מפענו? מה קרה פה? מה קרה שהאישה הזאת כאן? אומר, הזאת האישה הייתה אשתו של קורח. ובעלה היה קורח בעצמו. ואשתו של קורח, מי השיב את קורח? אשתו. לא ייקח קורח, כך על עצמו. אמר לאשתו, תראה מה זה אתה משה עשה, אתה אוכל כחי, כל הגילים, כדי האוכל. והוא לקח את המציאות, נתן לאחי כהונה גדולה, יש מנה סגני כהונה, ואתה השאיר ככה, סתם לאיש עובד כמו איזה כושי שעובד את בעל הבית. מה אתה עושה? אז הוא השאיתה אותו לאשתו. ואילו אשתו של אונדן פרט, אדם החוכמות נשים, בנתה ביתה, ועיוורת בידה תרשנו. חוכמות נשים בנתה ביתה, אשתו של אונדן פרט, אמרה לבעלה, מה אכפת לך אתה? מי נשים מראש? אם משה ראש, אתה נשארת אונדן פרט, נשיא שבט ראובן, ואם כל החס ושלום יהיה ראש, אתה תישאר אותו דבר. שמע בקודה, אמר, אבל הבטחתי להם שאני הולך איתם, אמר, לא, אל תדאג, תשאיר את זה בשבילי. שהחכמה הייתה, הכניסה אותו לתוך האוהל, שקטה אותו יין, הרדימה אותו, והיא ישבה והתחילה לשרק את שערותיה.
ואלה כמה זה המסעים, אבל רואים שעה של אישה, אוי, צועקים! היו מציצים באוהל, רואים אותה עם התאוות, בורחים כולם, שעה והאישה יפה. אז ככה הצילה אותו, אבל אשתו של קורח הצילה אותו. זו האישה, הייתה צריכה לבוא חיה, ולתקן את המעשה. זה רבי מאיר. לא ראיתי בהם רבי מאיר בעל הנס. לא סתם. למה קראו לו בעל הנס? הוא אמר לעשות את העבודה זרה מביאה. הרומאים האהובים, תדעו, קורטיזם של חכמי ישראל היה בתקופות קשות. שם זה היה המבחן האמיתי. הרי הזוהר בפרשת שמות מביא על הפסוק ומשה היה רואה את צאן לצרוך החברה. אומר הזוהר שהקדוש ברוך הוא, מה אפשר לספר לנו שהוא היה רואה? הרי התורה באה לספר שנגלה אליו הספר סלח. אז מה אכפת לי מה הוא היה עושה שם בדרך? היה חקלאי או חורש בשדה או זה, אלא בא להגיד בתורה שהקדוש ברוך הוא לא סתם בוחר מנהיגים. לא כמו שהיום אלה שיכולים, בוחרים לנו כל מיני טיפשים. אלא היה בוחר אנשים רחמנים שאכפת להם מעם ישראל. אבל מה היה עם משה? שיום אחד הוא צופה על כל הגדלים שיש לו, רק גדי קטן, גדי עזיב, שעושה את כל ההיתר, לא הולך רחוק. אמר משה, השאיר את העוזרים שלו שישמרו על הצאן, והלך אחרי הגדי, 12 מיל, 12 קילומטר. הגדי הזה היה צמא. ויש שם מעיין, אז הוא הלך על המעיין לשתות, והגיע משה התחיל לבכות. משה בן 80 היה, בן 80. הוא אומר, אוי לי, שאני מוניתי לרועה ואני לא הרגשתי שאתה צמא ואתה הלכת כל כך הרבה דרך, נשא אותו על כתפיו וחזק. ואתה אמר הקדוש ברוך הוא, משה כזו רחמנות יש לך על הגדיים, אתה ראוי להנהיג את עם ישראל שהם מקיים צאן. שנאמר, פסוק ביחזקאל, ותן הצאני צאן ראיתי, אדם החברה מקיים צאן. של הקדוש ברוך הוא. אותו דבר דוד אומר. והזוהר אומר דוד, חכם גדול, ויודע להנהיג את הצאן. בבוקר שהיו קמים ומוציא אותם למרעה, מוציא בתחילה את הגדיים הרכים הקטנים. אחריהם את המהדורה השנייה זה הבינונים, ואחריהם התיישים בעלי קרניים. שאלו אותו למה אתה עושה כך? אבל לכאורה הגדולים הם הכי נאיבים, הוא אומר לא, תיישים הגדולים הם אכזרים. הם יבואו יאכלו את התבואה מהשורש. יבואו אחריהם הקטנים לא יישאר להם מה לאכול. אני נותן לקטנים האלה לאכול קצת מה שהם רגילים, ישתעו, תשאירו את זה לצעירים יותר. בואו אז תיישמים, אלה לא טועים להם. הם יודעים לעקור את התבואה מהשורש. אמר הקדוש ברוך הוא, דוד, כזה חכם אתה? אתה ראוי להנהיג את ישראל.